אז מה קורה חברים? כאן אלון דליון בסרטון חדש, היום אנחנו פה בפורטנייט. אוקיי, אז היום האתגר שלנו הוא מיוחד מאוד, והאתגר הוא כזה. זאת אומרת שאני צריך לחצוב איזה בוט, לקחת את הנשק שלו ולהרוג את הבוס, וזהו, זה הנשקים היחידים שאני יכול להשתמש בהם. אז בואו נתחיל. אוקיי, לרוב בפנסינג יש בוטים קצת רחוקים, כמו פה או פה. בואו נהרוג את הבוט הזה, מהר, שואל אותה. אוקיי, רק יש לנו פעם, זה כבר טוב. נראה מה יהיה. איזה גרוע! לא מאמין. איזה גרוע אני. אוקיי, איפה יש בוט? איפה יש בוט? אמור להיות פה בוט. אוקיי, הנה הבוט הזה. אוקיי, בוא לפה. אוקיי, יש לי שוטגן, בסדר. נשק טוב, נשק טוב. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים כבר להתחיל להרוג בוטים. בוא נהרוג את הבוס. אוקיי, אין לי אמו, זה לא טוב. זה יהיה אתגר קשה מאוד. טוב, אז חברים, למי שלא הבין מה בעצם האתגר שלנו, אז האתגר הוא כזה. אז אנחנו צריכים למצוא איזה בוט, להרוג אותו, ופשוט להשתמש רק בנשק שלו, או בנשק של הבוס. אוקיי, יש לי שוק אויבים, זה טוב. הופה, זה טוב. הופה, מולה לי, מולה. בוא לפה. בוא לפה. אם הוא דופק לי שוטגן. מעולה. אוקיי, נשק. אוקיי, צריך להמשיך את זה עם שאר הבוטים. מת, גבי. הוא מפה. אוקיי, זה טוב לי. איפה הבוט? הנה הבוט שאהבתי. מלא. איך אני מצליח את זה? אוקיי, יש לי שתי נשקים מאוד טובים. צריך לעוף מפה, לשים חיים ולהרוג את הבוס. מלא. תמות אתה. תמות גם אתה. אוקיי, יש לי שתי נשקים טובים, 3. עכשיו להרוג אותך. תעסק איתי אחי. לא ממליץ. אוקיי, יש לי מספיק אמו. אוי, באים לפה עוד. אחי, כמה חיים יש לבוט הזה? יופי, הוא אוהב את עצמו. זה טוב, הוא רחוק מכל הבוטים שלו. אני יכול עכשיו לדפוק לו איזה שוטגן טוב. יש! אוקיי, סוף מצליחים באתגר. אוקיי, יש לי מדליון, הנשק הזה, מעולה לי. אוקיי, בוא ניקח את הכספת. המדליון ממש פה. הנה הוא, איזה גרוע הוא. וואו, בלי שילד. איזה איים של חרגול יש לי. אין סיכוי שהוא לקח את המדליון. אין סיכוי שזה המדליון שלו. הנה, רכבת, אני לא יכול לקחת כלום. אוקיי, לקחתי. אוקיי, יש פה עוד בן אדם. מה? איזה חוצפן. הוא עם המדליון. יאללה, מה אני גרוע? בוא נלחם איתו. וואו. להירגע, בחורצ'י. מת.
איזה כיף. אוקיי, אוקיי, זה נחשב נשק מהבוס. זה נחשב נשק מהבוס, לא אכפת לי. אוקיי, מעולה, מעולה לנו, מעולה. איזה איים יש לי. תראו איזה גרוע הוא. וואו, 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 אני גרוע. אני ממש גרוע. וואו, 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 וואו. מה זה הריסוס הזה? בוא לפה. אוקיי. אוקיי, יאללה, מדליון הבא, מדליון הבא. איזה מדליון נלך הפעם? אוקיי, אני חושב על רקלס. סבבה. יהיה טיפה יותר קשה, אבל אפשר. אוקיי, את רקלס אני יודע בעל פה. אני יודע שפה בכניסה של הבית שלה יש בוט ממש גרוע, אני ארוג אותו. אבל עדיין נוחתים פה מלא אנשים. מלא אנשים. אני ארוג אותו. סבבה, יאללה, סבבה. אוקיי, בוט אחד מת. מיניז. צריך להרוג את הבוט השני, מבלי שהמכונה לא תעלה. בוא לפה. אוקיי, קיבלתי עוד דמו. עוד דמו. הנה המדליון. אבל אני לא יכולה עדיין להרוג אותו. להירגע. להירגע. מעולה. אמו הכי חשוב. מה איתך? תרגי. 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 מה אתה מרסס אותי, אחי? מה אתה... על מי אתה בא? על מי אתה בא? על מי אתה בא? אוקיי, אוקיי, פאמפ ירוק. אוקיי, השתדרגנו. אתה מתערב מהצד אתה? אתה מתערב קלאסי. תמות כבר, אחי, מה אתה מתערב? חושב שהוא יכול לקחת לי מדליון? תהרוג אותו. מה איתך? הופה, הופה, הופה. בוא נהרוג את זה שוב. הופה. מה איתך? הופה, מה אתה עושה פה חמוד? מה? אתה בורח? פול בוקס? מה עובר עליכם? מה? תסבירו לי מה? וואי, זה טוב. אוקיי, זה מספיק, אפשר ללכת לפנסי? יאללה, סבבה. פנסי. אני זורם. כמה אנשים יש פה? יש פה עוד בן אדם. מה אתם רוצים כאילו? מת? הוא בורח לי אשכרה. הנה, אסור לברוח באמת, הוא לא מבין. הנה. הופה, The Weeknd. Full box. איזה גרוע אני? מה עובר עליי? מה עובר עליי? הוא לא בורח לי. יאללה, בוא ננהג איתך. מה איתך? אתה מדליון. לא. איך אני נוהג? איך אני נוהג? איך לנהוג? תלמדו אותי איך לנהוג, חברים. ג'ואה. הופה, חמודי. למה אני נתקל בכאלו חמודים? וואו, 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 להירגע. אני כולה רוצה לקחת את כל המדליונים במשחק. להירגע, להירגע. כולם
אסור לי לפשל את זה. אנחנו ממש מצליחים מהאתגר. הנה אתה... כבר לא. מה איתך? עכשיו אפשר ללכת לפנסי. לא התכוונתי לעשות את זה. תודה, בוא נעוף מפה. הופה. הופה. איך אתה כזה גרוע ואתה יש לך את המדליון? תסביר לי. מה, אתה בורח? אתה אשכרה בורח. איזה חמוד. שאלה איך פוגעים בו. די לברוח! מה? וואי אחי, זה מציק! מה איתך בן אדם? אני הפעם לא מוותר לך. כמה אתה בונה, שתהיה לי בריא. איפה הוא? איפה הוא? אתה צוחק עליי. וואו אחי, איזה בורח, כמה הוא בורח. למה אתם כאלו גרועים? למה אתם כאלו גרועים? ולמה יש לך מדליון והוא לא אצלי ביד? יש לה מדליון? אז למה הוא מילה שיר לי מקום? מה איתך חמוד? וואו איפה הוא יכול להיות? בוא נראה אם הוא טוב או גרוע. יש! חברים, כל כך איזי שהצלחנו באתגר. היה לנו כמה מדליונים בערך? היה לנו 3 מדליונים והיה לנו הרבה נשקים מיתיקים, ולדעתי האתגר הזה הוא הצלחה גדולה. אז כן חברים, אל תשכחו להירשם לערוץ, לפרגן בלייק, להפעיל את הפעמון, אני לא מבקש הרבה, ועד הסרטון הבא. יאללה ביי.